ברגש, ב... זו תחושה מדהימה, באמת קשה מאוד להסביר את זה. אני לא האמנתי שזה יגיע לכזאת סיטואציה, אבל זה קרה. וזה בא בתקופה מאוד מסובכת. וזה כאילו המסר שלי מהאירוע הזה, שבתקופה שאני עושה המון דברים שמבלבלים ואני לא יודע מה הדבר הנכון ואני לא יודע קצת איך החיים שלי שינו את הכיוון שלהם, ואז פתאום הגיע הדבר הזה והתקשרו אליי אחרי הדברים שעשיתי בתקופה האחרונה ואמרו לי, זאת הנקודת האור שלך ויש לך פה איזה דבר קטן שעשית לפני כמה זמן, אז פתאום בתקופה הזאת של כל המוות והרע והדברים הרעים שכולנו חווינו, אז זה היה האור שלי. השתתפת, אני אשאל אותך, השתתפת בלחימה? כן, הייתי בעזה לפני חודשיים, הייתי 3 חודשים, וזה היה מורכב, ואתה לא תמיד יודע מה הדבר הנכון, וזה היה המסר שלי להודעה, שיום יום, גם אם החיים נראים קצת כאלה, לא ברור מה המטרה העיקרית, אז יום יבוא יכולים להתקשר אליך ולהגיד לך, בוא תפגוש את הילדה שיש לה, שתרמת לה, וזה זה הדבר שהכי עזר לי בתקופה האחרונה. תנסה להרים את הודעה.